אתה ראית שהטורקים זיכו את הבאז שהם תפסו והאשימו בריגול למען ישראל, חקרו אותו שנה את הבאז, העבירו אותו סקירות רנטגן וכל מיני בדיקות אחרות. אני חושב שזה בזית. באמת? נדמה לי, לא, הם מתייחסים אליה בלשון נקבה בישראל היום בגלל שהציפור מסוג באז. אבל טוב, לא יודע בעצם. כאילו לפני איזה שנה נמצא באז על ידי תושבי כפר בטורקיה, כפר שסמוך לגבול עם סוריה. על הבאז הייתה טבעת, וכתוב על הטבעת היה תל אביב יוני איי, שזה מן הסתם משהו שקשור לאוניברסיטה תל אביב, אוניברסיטה תל אביב. אתה יודע, מנטרים ציפורים, בטח עופות נדירים כאלה, כמו בזים, ללמוד על מסלולם, על זה. ודאי לא ריגול, הם כמובן בהיסטריה, הסגירו את העוף הדורס לידי הרשויות, ואז זרועות הביטחון הטורקיות העבירו את זה לגורמים רפואיים, והם תיגו את הבאז כמרגל ישראלי. העבירו את כל הבדיקות האלה, ובסוף השבוע הם הכריזו רשמית, כי הבאז אינו מרגל, הציפור אינה מרגלת, זוכתה מהחשדות החמורים נגדה ושוחררה לחופשי. מה, הם נורמליים? לא, התשובה היא לא. שמצאו את הציפור, למרות שזה גם משהו שמתאים לנו לעשות, לראות איזה ציפור עם... לא. כן, מתאים לנו. לא מתאים. יש הרי איזה נרגלים שולחים אחרינו, בולשים אחרינו, לא, רוצים לגלות את סודותינו. זה ממש לא מתאים לנו, זה מתאים באמת לאומות המקיפות אותנו, הרי גם המצרים חשבו שדולפינים מרגלים אחריהם, דולפינים ישראלים. שונים מהאומות המקיפות אותנו. בקטעים האלה, כן. יש לוויינים, יש זה, למה צריך בזים? כאילו... גם, תשמע, אבל מצד שני יחד עם זאת, זה כל פעם מחמיא לי מחדש שהמדינות השכנות שלנו כל כך בהיסטריה מאיתנו, שהן אפילו סבורות שאנחנו יכולים לאלף ציפור לכדי מרגלת. שזה נחמד, הרי בטח הם חשבו שלציפור מחובר איזשהו צ'יפ בטבעת, שהיא נוסעת, יכולה לראות דברים, מחזירה צילומי אוויר משוגעים של מה שקורה שם. אבל זה יכול היה להיות נחמד אם באמת היינו שולחים אותה, אבל כציפור. ציפור... בלי צ'יפ. ציפור מרגלת. שאתה אומר תרגל. שתחזוב, תגיד מה ראתה. אתה יודע, איפה ראית? מה עשית? מה... והיא מספרת. בלי ציפור. אתה מבין מה אני אומר? זאת אומרת, היא מוגבלת. אני מנסה. היא מוגבלת... לא. היא מוגבלת לשפת הציפורים. היא יכולה... מה לעשות? כן, שואלים אותה, האם ראית העברת משלוחי טילי יחונט מהסורים אל החיזבאללה? זה כאילו, יחונט לא! אבל ראיתי סוגים אחרים של טילים. אתם מתעקשים על יחונט? אז לא. אף אחד לא יגדיר לי במשימה יחונט. או שהיא יודעת גם דברים של טוקים. זאת אומרת, אחת לכמה זמן היא אומרת משהו טוקי. זאת אומרת... פורים! כמו... אהו מי... קשת ענן. כן. סביר. סביר. כי ציפור היא מוגבלת ליכולות הציפוריות שלה. שמה באמת כבר ציפור יודעת לעשות חוץ מ... וקקה. היא יודעת לעשות קקה. אולי כמו בסיאנס פורסים בריסטול במטה המוסד עם כן ולא. כתובים על הבריסטול, ואז שואלים את השאלות, האם הסורים הפסיקו את תוכנית הגרעין הסודית שלהם? והיא כאילו מסמנת בחרבונים? בדיוק, לשלשת ציפורים כזאת, לא. למה צריך כן ולא? אפשר לעשות לוח שהוא כולו של אותיות. כן, והיא תכתוב תשובה שלמה, ואז באים עם המידע לראש הממשלה, הנה דוח המודיעין שלנו. מה שאתה רואה, המילה יחונת, מסומנת פה בחרבונים. וזה הוכחה חותכת.